מורני יקרה, אנו אמא ואבא מברכים אותך בהמון אהבה והצלחה לרגל חזרתך לעבודה. מאחלים הסתגלות מהירה ונכונה נשיקות. יקירתי, אהובתי, לכל דבר טוב יש סוף, אין מה לעשות. אבל אני מאחל לך המון בהצלחה בחזרה שלך למעגל העבודה. בעזרת השם יבוא היום ולא עוד כל כך הרבה זמן שאת תוכלי להתפטר בכיף. אלא אם כן ישעמם לך בחיים ותרצי סתם לעבוד לכיף שלך, אבל בהתנדבות את תצטרכי. המון נשיקות, אוהב אותך המון בהצלחה, ואנחנו כאן לכל דבר שאת צריכה. שיהיה לך המון בהצלחה, אוהב אותך יונתן. נשיקה. מורני, המון בהצלחה לרגל החזרה שלך לעבודה, ובכל זאת אחרי 9 חודשים זה לא צחוק, זה יכלת לעשות עוד ילד כבר, ושיהיה לך המון בהצלחה, ואנחנו פה מאחורייך תומכים, ונעזור גם נעזור, וזהו, מלא בהצלחה, ושתתני פוש עכשיו, כי זה כמו להתחיל. יאללה, ביי. מורן, בהצלחה בעבודה, תצליחי, תהני. אני לא טוב בדברים האלה, אז אנחנו נסתפק בזה, והכריחו אותי דרך אגב. בגלל שהתגאות להשתתף בסרטון, להעלאת המודעות שלך בעבודה. עכשיו אני אשפוך על צידי של כסף, שיהיה לך הרבה ברכה והצלחה בעבודה. מורני היקרה, המון בהצלחה בעבודה החדשה. אוהבים. נשיקה. ביי. מורני, אני מאחלת לך המון בהצלחה בחזרה לעבודה. אולי ההתחלה תהיה קצת קשה, אני מאמינה שבמהרה תיכנסי לעניינים, קטן עלייך. ברוך השם, היה לך כיף ותענוג, ומתישהו זה צריך להסתיים, אז שיהיה לך המון בהצלחה, אוהבת. היי, בעלך החמוד ונחמד מאוד רצה לשמח אותך, אז רציתי לאחל לך בהצלחה בחזרה לעבודה אחרי חופשה ארוכה ומענה. תחשבי על תחושת השליחות שתקומי עליה כל בוקר, ועל כל האנשים מקסימים שיש לך לבלות איתם את כל היום. או שפשוט תחשבי על המשכורת בסוף החודש. נראה לי שזה הכי יעבוד עם לנסות לעודד. קיצור מותק, בהצלחה, שתהיה חזרה, נחיתה רכה בחזרה. וזהו, אוהבת, גם. שיהיה לך בהצלחה, ושתעבדי טוב, ותקבלי, איך אומרים, ציונים טובים, שכר טוב. מה? כסף טוב. כסף טוב, ואוהב לי, ביי, מה? רציתי לאחל שיהיה לך מאוד בהצלחה בעבודה, שאת חוזרת אליה עכשיו. שבין טלפון לטלפון, תוכלי למצוא גם קצת זמן לעצמך, לפעילויים, וגם לעבודה בבית, וגם בימי החורף הקרים, שקצת בא להישאר בתוך המיטה, ושיהיה לך כיף לקום לעבודה, נשיקות. לדודה מורן היקה, בהצלחה עם חזרתך לעבודה. תודה רבה על כל העזרה, ובמיוחד על חופשה מדהימה. עכשיו שאת חוזרת לפתח תקווה, צריכה להכיר למיצובישי מיצובישי את הדרך לעבודה. שלא תגיעי בטעות למרקו קיירי לקניון או לאיקאה, כי לשם הוא יתרגל לנסוע בשגרה. אז רק שתדעי שהדרך לפתח תקווה לא השתנתה, אבל בחזור התווספה לך תחנה חדשה, שבגיטי ואוריה יחכו לך בשמחה. אז בהצלחה בחזרה לעבודה, אוהבים, מצופים הרחוקה.
בהצלחה. מתוקה ויפה, אין כמוך בעולם, אין כמוך בעולם, אין עלייך, אין. אני כולי איתך איך זה לחזור אחרי חצי שנה ויותר לעבודה. שתצליחי ושיהיה לך, שאלתי על אוריה, הכל נודע לי. אבל לך הצלחה, הצלחה. מורן היקרה, יום ראשון זה ראשית והתחלה, שתהיה לך התחלה טובה, בסימן טוב, במזל טוב ובשעה טובה, וכולם שמתים עלייך. ומורן היא אחרי תקופה ארוכה של חצי שנה של בילויים והרבה כיף. הגיע הזמן לחזור לעבודה. מאחלים לך בהצלחה. רצינו כולנו לאחל לך, כולם, 3, 4, גם אורי דוד, 3, 4 בהצלחה בעבודה. טוב, מורן היקרה, בהצלחה. שהרגע יגיע כל כך מהר. בהצלחה ביום ראשון. מקווה מאוד שתיכנסי מהר להיריון ותפסיקי שוב לעבוד. אני מבטיחה לך שאוריה הקטן יהיה בסדר. בהצלחה חמודה, יום טוב, שבוע טוב, שבת שלום, ביי ביי. למורני, הדודה, חמודה, שיהיה לך הרבה הצלחה בעבודה חדשה, הישנה, אוהבת, אחיינית, היי פורציץ, אהובתי. אני רציתי לאחל לך המון בהצלחה לחזרה לעבודה ולשגרה. אני מאחלת לך שתמצאי את האיזון בין הבית לעבודה. אני יודעת שזה לא פשוט עם 3 ילדים. אני אוהבת אותך המון המון. ואני מקווה שבתוך כל הטירוף של עבודה וילדים ומשפחה נמשיך ליהנות כמו שאנחנו נהנות תמיד. אוהבת אותך. מוצי אהובתי האחת והיחידה. אני יודע שקשה לך ואין עצוב ממני שאת חוזרת לעבוד. שיהיה לך המון בהצלחה.